להתנהג לתושבים כאן, ובסופו של דבר אנחנו חייבים לנהל מלחמת חורמה בפשע הזה. חסרים למשטרת ישראל הרבה דברים, חסרים תקציבים, חסרים שוטרים, צריך להיות משמר לאומי שישליט כאן סדר. יש כאן ממ"ז, ממ"ר מצוינים, אנשי מקצוע, שוטרים שאני רק מפרגן להם. אני יודע שחסרים להם כלים, אני מתכוון לפעול בחודשים הקרובים כמה שיותר כדי שהם יקבלו כלים. אבל ההגעה שלי לכאן היא גם ההצהרה והאמירה בצורה מפורשת מפורשת. חייבים להינעל על זה, חייבים לעצור את זה, חייבים לעשות הכל כדי שהאדם לא יישפך כאן ברחובות. מגיע לילדים שגרים כאן לחיות במציאות אחרת, ולשם כך הגעתי לכאן. השר, איך אתה מסכים?